הגיעו מסעיות, ושוב פעם עם כלבי זף ובחורים צעירים כאלה אס-אס, כמו שפחת, והוציאו אותנו משם, סידרו אותנו בחמישיות, ואז התחילה צעדת המוות. וזה בעצם היה התקופה הכי נוראית. אנחנו התחבאנו בדרך, היו עוד קבוצות ועוד קבוצות של אלף, ועוד, אנחנו היינו איזה 10,000. זה הייתה שיירה אדירה. סחבו אותנו ככה ביערות ובמקומות נידחים, לא ראינו אנשים, ועם איזה בתים מרחוק, אז ככה לקראת ערב היו מכניסים אותנו לאיזה אסם אצל איזה עיקר, ואז היו מכניסים אנשים, את יודעת, אחת על השני, אחת על השני, היו מתים בבוקר, יצאנו משם חצי, כי אנשים נחנקו, נדרסו, לא נדרסו, עם רגליים, כפו. צירפו אותנו לקבוצות אחרות ולקחו אותנו ברגל. בלי אוכל, בלי שום דבר. הלכנו. באנו לקטוביץ ברגל. תחנה ראשונה ישנו בקטוביץ. למחרת, הכניסו אותנו באיזה מקום ששמים את הקש. ישנו בלילה שם. בבוקר צעדנו עוד איזה מרחק הזה, זה 50-60 קילומטר. זה 3 ימים, אחר כך הלו אותנו על מסעיות, הביאו אותנו לגרמניה. לדחאו הביאו אותנו. אני באתי לדחאו. זה היה ינואר 45? ינואר 45. באתי לדחאו, כמו שהיו כנים, כך היו אנשים. לא היה מקום. לא היה מקום, אז הגרמנים החליטו, מעבירים אותנו למטחאוזן. הייתי מאמא? הייתי מאמא, כל הזמן הייתי מאמא. לפעמים גם לא היה אסם, וגם זה היו פולנים או גרמנים, היו שטויים. הגרמנים האלה ששמרו עלינו, הלכו שם איתם, השתקרו, אחר כך בבוקר הם באו שטויים, והיו מרביצים ונותנים דחיפות, ולי לא קרה, אני די, ככה אני לא יודעת, אמא איכשהו הצליחה, אבל ראיתי. ויום אחד החברות של אמא אמרו, שאנחנו מתקרבים לגבול וכדאי לברוח. וראינו בתים עם אשן, אשן זה יש בזה בשבילי משהו מאוד, אני רואה אשן שיוצא מהרובה של בית, אז אני רואה תנור, ועל התנור אני רואה סיר גדול של מרק. ואין דבר יותר טוב שבן אדם רוצה שככה קר לו ורעב, מה שזה מרק תפוחי אדמה או משהו כזה, תמיד הייתי מדמיינת לי, ו הייתי בולעת ממש את הרוק. וחשבתי שבו יושבים אנשים, ויש להם מיטה, ויש להם בית שימוש, ויש להם, יש להם כל הדברים האלמנטריים האלה, שזה כל החיים בעצם. מה בן אדם צריך יותר? ואז הם החליטו שהם רוצים לברוח. ואמא גם רצתה, ואמרה לי שאנחנו נברח, ואני נורא לא רציתי. נורא פחדתי. אמרתי, לאן אנחנו נברח פה? זה לא בתים, זה גרמנים. מי ייקח אותנו? מי ייתן לנו? מי שרק נעמד לנוע 5 רגעים, ירו בה. מי שרק, אני יודעת, התחיל לבכות, והם ראו את זה. אנשים פשוט נפלו, וחוץ מזה היו אנשים שלא יכלו יותר. ממש לא יחיו יותר. בין היתר הייתה אחותי, שכאב לה הברך, והיא אמרה, עזבי אותי, אני לא הולכת יותר. אז אני אמרתי לה, אני נשארת איתך. ובמקרה, אחת עברה, והיא שמעה, אנחנו הולכות, לא נעמדנו להתפקח. כאילו היינו נעמדות להתפקח, היינו מקבלים כבר את הכדור, או בראש או בלב. אבל הלכנו, והיא כמעט בכתה, והתחננה לפניי שאני אשאיר אותה. ואני התחננתי ואמרתי, אם את נשארת, גם אני נשארת. ושמע מישהי ואמרה, את יודעת מה? הורידה איזה צעיף. והיא אמרה, תקשור לה את הברך. אני קשרתי לה את הברך, אז שנתנו לנו קצת, כי פחדתי, אם אני אמות לקשור לה את הברך, אז אנחנו עומדות. אז כבר אין טעם לקשור. אז הלכנו עד לפנות ערב, אני שחפתי אותה, עד שנכנסנו לאיזשהו מקום
זה היה רפת או משהו בשביל לנוח, ושם, כי זה היה, שם היה המון קש, ואני לא יודעת מה זה היה, ושם שכבנו עד שהתחיל הבוקר, ואז קשרתי לה את הברך, וככה המשכנו. אבל אתם יודעים כמה אנשים נשארו במרש הזה? אין לי תאר, אין לי תאר. כמה ימים הלכתם ככה? אין לי מושג, אני חושבת ששנה. זה היה מרש בלי סוף. חשבנו שזה לעולם לא ייגמר. הגיע אפריל, הלכנו ככה איזה שלושה חדשים. מה אכלתם? כל יום בערב קיבלנו איזה משהו מהמרק שם אצל איזה עיקר, או איזה פרוסת לחם, וזהו. ואני אכלתי המון שלק, המון המון שלק. אכלתי שלק, לא יכולה לתאר לך כמה אפשר. זה היה כנראה טוב, זה מים. וכל הזמן אכלתי שלק. ואם תחת השלק היו כל מיני דשא, יש דברים שאת אוכלת. ובאופן אינסטינקטיבי, את כנראה יודעת מה טוב ומה לא טוב. היום אל תשאלי אותי, אני לא יודעת. אבל אני יודעת שיש חמציץ, יש דברים שיש תחת השלק שאת קצת מגרדת. ואת מוצאת כל מיני דברים. היה איזשהו מצב שנתנו לכם איזה מזון? אני לא זוכרת את זה. יצאנו עם לחם, כל אחד קיבל לחם. זה יצאנו מבירקן, מאושוויץ, עם לחם. אם קיבלנו עוד משהו, לא היה מי שייתן. לא היה מי שייתן. שמרו עלינו כמה אססמנים, דרך כל הדרך. פעם אחת, הילינו אותנו, זה היה בחורף, זה היה בינואר. עלינו, לא היה אוכל, אני נזכרת למה, אני זוכרת. השיב אותנו על איזה אוטומסע ענקי כזה. ומסביב, וזה היה פתוח, ואני זוכרת, המעיל שלי היה כמו עם המילן. בגלל הגשם, בגלל החורף, והיה כזה. ומסביב היו חתיכות קרח. אז אני זוכרת שהייתי מורידה ולוקחת את הקרח לפה. זאת הסימן שלא היה לי אוכל. אנחנו יצאנו למצד המוות, וכל שורה היינו 15-20 איש בתוך שעה, כל רוחב הכביש. בצדים כל הבא איש הלך חייל גרמני מהכלבים, עם רובה ביד, כמובן ככה, וככה הלכנו. שם היה שלג וגשם וקור, ובלי אוכל. תהיה לנו שלושה מלשלל בלי שינה. העיניים נסגרות על פית השנייה. נסגרות על כוח, ורצים בשינה שנייה, על פית השנייה, ורצים. ונופלים, אבל חזדן שלנו פול. כל נסגר המפתח, נסגר נפתח בדרך, אלפים אלפים נפלו. הגענו שם, נתנו לשבת על הארץ, על השלק הסטריון. אבא בא להיפרד מאיתנו. מה שעשינו עד עכשיו גם הוא לאכול. הגב התעקם לו, ושכל מחז לנו שלא ניפול. הכתפיים שלנו, נחזנו את היד ורצנו אותו, אבל הוא לאכול גם. רוצה להגיד כך, תדעו לכם. כיבוד אף, יש לזה גבול. יש כיבוד בגופו, לשמש את אבא בכל. יש שיטה בגמרא, בממונו, עם מן הבן. אבל בנפשו, זה מאבד עצמו לדעת, זה אסור. אני אומר, אבא, איך תבקש להשאיר אותך לכלבים? אתה רואה כמי ששאר כלבים, הכלבים באים ואוכלים. זה לא חשבון שלכם, זה חשבון לבורא עולם. יהודי צריך לדעת בכל מצב, מה שהתורה הקדושה דורשת ממנו. אם התורה הקדושה אומרת, שאסור לכם, זה נקרא רציחה, זה מאבד עצמו לדעת, אסור לכם. איתי חשבון אחר. אז אמרתי לו, אבא לא יכול. כל החיים שמעת בכוחה, אני רוצה לא ישמע מכוח, לא מסוגל. אמרתי, מה אם אתה הייתי שעת לב לכלבים? הייתי ילד, חשבתי אמא וחיים עוד. לא, אבא לא יכול, לא. אם ניפול, כולנו ביחד ניפול, נשאיר את אבא לכלבים ושום מפן לא. מה? אני אמרת לך, דעת תורה אמרת לכם. בקשה אחת בחיים יש לי לכם,
אל תקחו את האבא. אם אי אפשר לחבר את האבא בגופו ובמנו, אז זה גם כיבודיו. אל תקחו, נגמר כיבודיו אין לכם. אתם חפשים לעצמכם, אתם יכולים מה שאתם רוצים, המילה אחת לא מדבר אתכם. אמרת לאבא, תראה, האם זה אפשרי שלושה ימים לשלה לילות, בלי שינה, בלי אוכל? רצנו איתך על זה. זה יכולת אנוש בדבר כזה, כל הדרך כבר מדבר, כמה נפלו. אלא מה? מהשמיים לוקחים אותם, מלאכים נושאים אותנו. גם עכשיו מלאכים נושאים אותנו. אתה לא יכול, לקח על הכתפיים, 100 מטר, הכי 100 מטר, ניפול לפה כולנו. את אבא לכלבים לא נשאיר. והפסיק לדבר, יותר לא דיבר.